טוב, קובר אלנס, אז עדי אמר, זה הרמה של גיידליינס שמאוד כדאי. מי שלא מכיר אותם, גוגל, C++ Core Guidelines. אפשר לדבר איזה 10 דקות רק על איך כדאי לקרוא אותם, אז אולי בהזדמנות. אז אני עומד לדבר היום על... לא עובד לי. אוקיי, רבע. איך זה לא עובד? ספייס, זה ספייס. אוקיי. סמארט פוינטרס, ואני חייב להגיד שיש לי דיסלקציה די רצינית, ואשתי כל הזמן צריכה לעבור על כל הסליידים שאני כותב, בשביל שלא יהיה לי טעויות נורא נורא מביכות. אז סיפרתי קודם לדעתי שנראה לי שהיא כבר יודעת C++, למרות שהיא קבלה שורת C++ אחת בחיים שלה, נראה לי שהיא יודעת C++ הרבה יותר טוב מחלק מהמועמדים שמגיעים לי לראיונות. וכשהיא ראתה שאני, שעל זה אני עומד לדבר, היא כאילו, יוסי, באמת, למה על זה? כי מה שאני הסתכלתי, מה שאני ראיתי עד שיצא C++ 11, הסתכל על סמארט פוינטר בתור איזשהו ראפר קלאס, שנותן לנו איזשהו אוטומטיק ממורי מנג'מנט, והטענה שלי הייתה כאילו, טוב, זה לאנשים שלא באמת יודעים לנהל את הפוינטרים שלהם, אז שיהיה להם קצת יותר קל. ואז בשלב הרבה יותר מאוחר הבנתי שזה לא, הרעיון של ה... כל הגדולה של השארד פוינטר זה שזה נותן לי איזושהי דרך להציג אונרשיט. זאת אומרת שיש לי כזאת פונקציה, אני יצא לי כאן את פור ואני שולח את פור לפונקציה בר. האם בר מקבלת את האונרשיט על פור? בפרט, האם היא צריכה לשחרר את הזיכרון? האם בכלל מותר לשחרר את הזיכרון? אם היא צריכה לשחרר את הזיכרון והיא לא שחררה אותה, יש לנו memory leak. אם אסור לשחרר את הזיכרון והיא שחררה, אז יהיה לנו double free או crash או כאלה דברים. והגדולה לטעמי של כל השארד פוינטר זה שזה מאפשר לנו לציין את האונרשיפ. האם פונקציה מקבלת את האונרשיפ? היא חלק מהאונרשיפ או שהיא רק מסתכלת? וזה הקור גיידליין הראשון שיש על סמארט פוינטר, ש-use a unique pointer and shared pointer to represent ownership. זאת אומרת, לפי דעתי זה הרבה פחות ה-memory, זה יותר כאילו, זה נותן את הנוטציה של האם אני owner או לא. אז ה-smart pointer הראשון שיש לנו זה unique pointer שהוא מאוד מאוד קל. ה-overhead שהוא מייצר לנו זה בערך instruction assembly 1 בקושי. הוא מייצג owner 1 והוא צריך להיות הדיפולט שלנו. זאת אומרת, חוץ למקרים קיצוניים, הוא צריך להיות הדיפולט shared pointer שלנו. השני המאוד מפורסם הוא שארד פוינטר שהוא מייצג כמה אונרים. יש לו אוברד יותר גבוה כי הוא צריך, הוא עובד על ידי רפרנס קאונטינג, יש לו למעשה שני רפרנס קאונטינג, והוא צווה, אנחנו רוצים להשתמש בו רק כשיש לנו, כמה אונרים. זאת אומרת, הכלל עצמה שלי אומר, אם לא היה לי שארד פוינטר והייתי מממש רפרנס קאונטינג בשביל מה שאני צריך, כנראה שזו הסיבה היחידה שבה אני ארצה להשתמש בשארד פוינטר. לא בגלל שזה קל יותר או נוח יותר או כאלה דברים. זאת אומרת, יש לו סמנטיקות יותר קל, הרבה, לא, אנחנו לא צריכים להתעסק עם כל מיני מוב וכאלה דברים. קל מאוד להחליף אותו, אם השתמשתי קודם באיזה שהם סמארט פוינטרים אחרים, מאוד קל לעשות דרופינג ריפלייסמנט, אבל לטעמי זה ממש רע. אלה לא הסיבות להשתמש בשארד פוינטר. מעבר לאוברהד היותר גדול שיש לנו, זה... אם דיברנו על זה שהמטרה של סמארט פוינטרס זה לתת לנו את האינטנט, מה אני מתכוון, האם אני אונר, כאן האינטנט לא ברור, כאן פתאום יש לי כמה אונרים, אני פספסתי את כל הנקודה של השארד פוינטר, של הסמארט פוינטר, וזה היה הגיידליין הבא, prefer you need pointer over shared pointer unless you need shared ownership. יש לנו weak pointer, שמה שהוא אומר זה הסבתא הפולניה הזאת, שכן, אני רוצה את הריסורס הזה, אבל אל תשאיר אותו במיוחד בשבילי. אז בואו נראה כאילו הכי קל להסביר את איך שזה פועל על ידי דוגמה. יש לנו כאן, יצרתי shared pointer, זאת אומרת, יש לנו את ה-shared pointer שמצביע על ה-control block, שמצביע על האובייקט. עכשיו אני מייצר ממנו weak pointer שמצביע על אותו מקום,
ופוינטר נוסף שמצביע לאותו קונטרול בלוק שמצביע לאובייקט. עשיתי ריסט, הוא כבר לא מצביע לשום מקום, שום דבר למעשה לא השתנה. עשיתי ריסט לדבר הזה, נשאר לי רק הוויק פוינטר שמצביע עדיין לקונטרול בלוק, אבל האובייקט כבר השתחרר. ולמעשה כאן אני משחרר את הרפרנס קו את האחרון של הוויק פוינטר האחרון, אז הקונטרול בלוק משתחרר לי. המטרה עיקרית של וויק פוינטר, אפשר לחשוב על כל מיני שימושים אחרים לוויק פוינטרים, אבל המטרה עיקרית היא למנוע cyclic dependency, זאת אומרת ששני אובייקטים מצביעים אחד על השני. זה לא המצב המאוד מאוד מאוד שכיח שיש לנו. הפוסטר צ'אלד של הסיטואציה הזאת זה פייל ודירקטורי. פייל מצביע על הדירקטורי שבה הוא נמצא, ודירקטורי מכילה מצביע על הפיילים שבהם היא נמצאת. הבעיה בדבר הזה, שכשאני משחרר את מי שמצביע על האובייקט הראשון, יש להם עדיין הצבעה הדדית אחד לשני, ולכן שום דבר לא משתחרר. לעומת זאת, אם כאן יש לי רפרנס, יש לי weak pointer, סליחה, כשאני משחרר את ההצבעה הזאת, משתחררת לי גם ההצבעה הזאת, ואז אין למעשה שום דבר שמצביע, ועכשיו גם האובייקט הזה משתחרר. וזה מביא אותנו לקוגיילן הבא. Use a weak pointer to break cyclic dependencies between of shared PTRs. דבר נוסף שהיה אוטו PTR, דפקט למעשה בסיפלס 17 הוא כבר מחוץ לסטנדרט. אם רואים אותו, להחליף אותו ב-unique pointer. בואו נדבר טיפה על ה-basic usage. האחת שאנחנו משתמשים הרבה בשל פוינטר ב-weak pointers, השימוש השני שזה קולבקים לאובייקטים שעשויים מעלינו. נכון, לדוגמה אובזרברים, אני לא רוצה להיכנס לזה כי יש לי, אין לי הרבה זמן, לדוגמה יש לי אובזרבר נניח, אז מאוד נוח לשים בתוך האובזרבר ש-weak pointer, ואז אני לא צריך לדאוג לדירגיסטרציה שלו. זה הכוונה? כן. זו סיבה מאוד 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 נוחה. נכון, זה דרך, זה עוד שימוש מאוד מאוד טוב לוויק פוינטר, אבל הפוסטר של הסיבה העיקרית היא באמת dependency. בשביל לייצר, אני יכול לייצר יוניק פוינטר וליצור בתוכו, או להשתמש ב-make shared. make unique או make shared. היתרונות, אין לי כאן, אני לא צריך לעשות new ו-delete, אני לא עושה new. אני לא צריך כשאני עושה את במייקים, אני לא צריך לחזור על השם, זה הרבה פחות ורבוזי, זה יותר exception safe, למעשה ב-17 זה כבר פחות. העניין הוא שאם הסטנדרט לא הכריח אותנו על הסדר של האבולציה, זאת אומרת, הייתי יכול לעשות קודם את ה-new הזה, אחר כך את ה-new הזה, אחר כך להכניס את האדבר לתוך ה-unique pointer שלו, ואחר כך להכניס את זה. אם כאן היה לי exception, למעשה היה לי memory leak. בסיפלוס 17 הסדר עדיין לא מוגדר, אבל מובטח לי שכל ביטוי יסתיים לפני שביטוי אחר יתחיל. אז exception safer זה היה נכון עד 14, מ-17 זה כבר פחות נכון. ויש גם כאן את היתרון של שזה טיפה יותר מהיר, יש לי אלוקציה אחת ופחות דיפרגמנטציה. מאידך, זה קצת פחות פלקסיבילי, אני לא יכול לשים custom deleter אם אני צריך, אני לא יכול לעטוף בעזרת זה פוינטרים שכבר קיימים לי. וזה מוביל אותנו לשני קוגנים הבאים. Use shared pointer or unique pointers to make shared pointer or unique pointer. עוד נקודה שאולי מלא בקוגנים, אבל זה pitfall שראיתי כמה פעמים. אנשים רוצים ליצור shared pointer, יוצרים אובייקט על הסטאק, ומעתיקים אותו. למעשה כאן יש לי קריאה של ה-copy constructor. זאת לא הדרך להשתמש ב-make unique או make shared. Calling conventions. כשאני מעביר unique pointer by value, אני למעשה הפונקציה, אני רואה חתימה כזאת, מה שפו אומרת לי כאן זה אני לוקחת ownership על הפרמטר. זאת אומרת, זו צורת קריאה, make unique, אני מעביר אותו לאדבר לפו, ומהנקודה הזאת אסור לי להשתמש בבר. היית יכול לעשות את ה-make unique באותה שורה ולחסוך את המו. נכון, אבל רציתי להראות את
את החזקים. בואו נניח וכאן יש כמה שורות הבדל, בדרך כלל אנחנו לא נעשה את זה. אותו דבר עם שרת פוינטר, שרת פוינטר הוא לא מעביר את האונרשיפ, עכשיו פו לוקח גם אונרשיפ, הוא חלק מהאונרשיפ על הבר. כאן מותר לי כבר להשתמש, מותר לי עדיין להשתמש, כי אני לא העבר את האונרשיפ, אני רק חולק אונרשיפ. וזה שני הקוראים הבאים. Take a unique pointer parameter to express that function assumes ownership of widget. Take shared pointer parameter to express that, that function is part owner. אם יש לנו pass by value, אז חייב להיות לנו pass by reference. מה שpass by reference אומר, אני לא משנה את ownership, אבל יכול להיות שאני אשנה את מי שמצביע אליו. השימוש שלנו טריוויאלי. למעשה אותו דבר גם לשארד פוינטר. שני הקוראים הבאים, אותו דבר, take shared pointer או unique pointer parameters to extend the function seats widget. יכול להיות שתשנה למי אני מצביע. שני, הדבר הזה לא מופיע בקוראים, אבל חייבים לדבר עליו. ולמעשה אם אני רוצה עכשיו איזשהו פונקציה שרק מסתכלת על, על הפוינטר, הסינטקטיקה הדבר הזה נכון, וזה היה די מקובל ב-2011 להעביר את זה by const reference. כאן אני אומר, אתה מקבל את זה, אתה לא עומד לשנות את מי שאתה מצביע, אתה לא חלק מהאונרשיפ. סינטקטית זה נכון, אבל מה זה בעצם אומר? זה אומר שפו מוכן לקבל את פוינטר לבר רק אם אני מוכיח שאני אונר? זה לא נשמע כל כך, זה לא... האינטנט כאן לא כל כך ברור, זה לא ממש ברור מה אני מנסה לעשות כאן. הבת שלי היום ביקשה ממני 20 שקל לקנות גלידה, ואז בצהריים התקשרת, אבא, אני רוצה במקום לקנות גלידה, אני קנות את זה משהו לאכול, זה בסדר? ואני כאילו, מה, נראה שאני מעט לבקש ממך הוכחה למה אכל, לזה שקנית גלידה? זה למעשה הדבר הזה, כאילו, אני לא צריך הוכחה לזה, פול לא צריך באמת הוכחה לזה שמי שקורא לו הוא האונר היחיד של בר. מעבר לזה, גם כאילו יש לי כזה דבר, אז אני לא יכול לקרוא לו נגיד עם shared pointer. אם אני עכשיו, אם אני אונר עם עוד כמה אנשים, זהו, אני לא יכול לקרוא לך. אז זה לא כל כך מסתדר סינטקטית, למרות שזה נכון, סינטקטית זה נכון, סמנטית זה לא נכון. אז דבר שאפשר לעשות זה פשוט לקבל את זה by reference, כל עוד שאני יכול. הבעיה עם by reference זה שפוינטר אפשר לדעת נעל, reference לא, אז בדרך כלל ברוב המקרים זה יתאים לי. יש אולי מקרים קטנים שבהם זה לא יתאים לי, ואז אולי לחשוב. אנחנו יכולים לחשוב על הנקודה הזאת, אבל אז שוב, כאן לא ברור לי אם אני מקבל ownership או לא. אז אם יש לי code review מאוד מאוד חזק, ואני אומר שכל מי שמקבל by pointer, הוא לא חלק מהלייף סייקל, הוא רק מסתכל, ואין לי code legacy שישתמש בפוינטרים, כי זה מה שהיה לנו לפני סיפרס 11. ובאמת אני יכול לאכוף את זה, סבבה, אפשר לקבל את זה ככה. אחרת מאוד לא מומלץ, כי אז לא ברור לי איך אני משפיע על הלייף סייקל. עוד איזושהי נקודה קטנה, יש לי כאן פונקציה שאולי כן ואולי לא, אז סליחה, הפונקציה הזאת בכלל לא משתפת. היא לא owner, אבל היא מעבירה את זה לפונקציה שכן רוצה להיות owner. אם אני אעביר את זה ככה, אז כאן אני מגדיל את ה-reference count, כאן אני מגדיל אותו פעם נוספת כשאני קורא לדבר הזה, הוא יגדיל את זה פעם נוספת כשהוא ישמור את זה איפשהו באיזשהו מקום, והתחילו, יהיה לי כאן סתם הרבה הגדלות של ה-reference counting. דוגמה נוספת לאותו דבר, כאן אני רוצה לעשות את הפוש רק במקרה מסוים, חבל לי סתם לשלם כאן על העלה של ה-reference count, אוקיי? במקרה הזה, אני כן אשתמש ב-const reference. כשאני מקבל shared pointer ב-const reference, זה אומר, יכול להיות שאני ארצה להיות חלק מהאונרשיפ, כנראה שקורה אליי. יכול להיות שאני ארצה להיות חלק מה... take shared pointer widget reference, את ה-const reference. To express that you might retain reference to the object. מעביר אותו כקונסט רפרנס, תוכל אחר כך להגדיל את הרפרנס? כן, אם אחר כך הפונקציה הבאה מקבל אותו ב-value, היא תגדיל את זה. בסדר? הפונקציה שרוצה לקבל את זה, באמת תצטרך לקבל את זה ב-value, אבל הפונקציות ביניים בתהליך, אני לא צריך שהם סתם יגדילו ויקטינו את הרפרנס קאונט.
אז זה טיפה יותר יעיל. אבל אם היית קונסט במקור, אתה איבדת אותו כשהעברת אותו ב-value? קונסט זה שלו. כן. זה שלו קונסט. אתה מעתיק אותו. מעניין. נושאים אחרים שלא דיברנו כאן עליהם, core guidelines, וגם נגמר לי קצת הזמן. Enable shared from this. איך לייצר shared pointer מתוך הקלאס, שלא ייצר כמה פעמים shared pointer, אם אני מבקש, תן לי פוינטר אל עצמך. שלא ייצר כמה כאלה, כי אז כשהראשון יהרס, הוא יהרוס את כולם. Threat safety, במילה אחת, threat safety זה כמו ה-threat safety של של האובייקט עצמו, זאת אומרת ההגדלה של הרפרנס קאונט והקטנה של הרפרנס קאונט, מובטח שהיא תהיה אטומית, רק thread אחד יקרא לדליט, שום דבר מעבר לזה. וריסט גם לא דיברנו, טיפה מוזר בשארד פוינטר. עוד משהו קטן, שה-thread safety על הרפרנס קאונט זה רק מ-instance שונים של שארד פוינטר, לא על אותו instance של שארד פוינטר. נכון. זה הכל. תודה רבה.